אני אספר לכם סיפור שקראתי, הזדעזעתי. מרן הרב עובדיה, נפטרה לו בת. נפטרה לו בת. הוא היה באמצע שיעור, ומישהו בא להודיע לו. כבוד הרב. חילה. הבת של הרב. הוא סגר את הספר. בת שלו נפטרה. הוא עונן, עונן אסור בדברי תורה בר מינן. הוא ירד. הוא לוקח את הבן אדם הזה שבישר לו, אומר לו, למה עשית לי את זה? מה עשיתי הרב? למה אמרת לי את זה? למה לא חיכית שיגמר השיעור? אם לא הייתי יודע, יכול להמשיך ללמד. למה ציערת אותי? שמעתם מה הצער שלו? לא שהבת שלו נפטרה. למה ציערת אותי שהייתי צריך להפסיק שיעור? זו הייתה הבעיה שלו. היית מחכה עד הסוף. מה, אני עכשיו יעיר אותה? הוא אומר לו, אני אקים אותה? בשביל מה באת? למה עשית את זה? אומר הרב, לא נרגע. כל הזמן היה מזכיר לו את זה. למה עשית לי את זה? אומר, אפילו עבר זמן כל הזמן. אני לא אשכח מה אתה עשית לי. אתה הפרעת לי באמצע שיעור. מה מפריע לו? מפריע לו שהוא באמצע שיעור. הבת נפטרה, השם נתן, השם לקח, אבל מה עם השיעור? זה לא יחזור. הבת הוא נפגוש אותה בעולם הבא, אבל השיעור שהלך לא יחזור. אתם מבינים על מה אני מדבר איתך? באדם בשנייה נפנף שיעור. טוב, אני לא אבוא היום. טוב, שבוע הבא נראה מה יהיה. מה זה? מה הקלות ראש הזאת? אתה, ברב עובדיה היה עשיר, אתם יודעים כמה תורה היה לו? הוא יכל אולי לוותר על שיעור אחד, יש לו מיליונים. חס ושלום, אין ויתור על שיעור, אין ויתור על דף גמרא, אין ויתור על מאמר, הוא היה יושן. יום חמישי היה לנו באור יהודה, עשינו תהילול על הרב עובדיה, היה שם אצלנו הרב שיטריץ', שהיה חברותה של הרב 22 שנה. הוא סיפר שהוא היה לומד עם הרב כל יום, מ-9 עד 2:30 בבוקר, ואחרי הצהריים, מ-4 עד 2 בלילה, ובדרך כלל הרב היה מושך אותו עד 4 לפנות בוקר. אתם שמעתם על מה אני מדבר איתכם? עכשיו הוא אומר, ב-2 אני מקפל את המחשב. אומר שאני מקפל את המחשב, קפל את כל החוטים, הרב פתאום אומר לי, הרב שטרית, בחילה, אתה זוכר שפעם דיברנו על זה? כן, כן, שנייה, אני יוציא לרב את זה. עוד פעם אני פותח את המחשב, מתחיל, מביא לו. עוד פעם אני מקפל. בחילה, אתה זוכר ששם דיברנו על זה? כן, כן, הרב. אומר, ככה עד 4. כל יום הרב היה אומר לי, מה שעה? וואי, מחילה, אני גנבתי לך את הזמן של השינה. חכם שטרית, תבחל לי. זה בסדר, הרב. וכל יום זה חוזר על עצמו. עכשיו הוא מספר, הרב הולך למיטה. נשכב, פתאום קופץ. מוציא דף, כותב. מה קרה? היה לי קושייה כל היום, עכשיו עלה לי תירוץ, אני חייב לכתוב שאני אשכח את זה בבוקר. תגידי, מה הולך כאן? מה הולך כאן? אתם יודעים במה מדובר? במטאור?